מורים ומורות מכל הארץ, שמי הילר, וכמו שפתחתי ואני חוזר שוב, רציתי להקדיש את הלימוד היום לעילוי נשמת חמי, מורי חמי, רבי מרדכי מאיר בן משה יהודה, משפחת וולף, מבוני כפר מימון בנגב, איש אדמה, איש מידות, שבמוצאי שבת קברנו אותו ברגבי האדמה של הכפר שאותו הוא בנה וטיפח עם חבריו. וכן לעילוי נשמת אבי מורי, שביום שישי הקרוב עשור לפטירתו, מנחם בן ראובן. אז אנחנו ככה, טיפה לאט לאט מכירים את המערכת. אני שמח לראות שמקשיבים לנו. אנחנו יחד את חיה ושרית ושני ושלמה ורעות ומלכה והדס, אתי, שמרית, מיכאל, ומקווה שעוד מעט יצטרפו חברים נוספים, וננסה ליצור איזשהו משהו אולי קצת מתקרב למצב של כיתה שיש קצת יותר תקשורת וקשר. זה חשוב לי, חשוב אולי גם לכם. אני רק רוצה לחזור בשתי מילים על כמה דברים שלמדנו במפגש הקודם, ממש בקצירת העומר, משום שחשוב כל פעם לתת לפחות תזכורת. בגדול אנחנו עוסקים בנושא של שנת השמיטה, אבל מתוך שנת השמיטה אנחנו יוצאים לכל מיני תובנות, לכל מיני עקרונות שמלווים אותנו בחיים, במידות, כיהודים. ובפעם הקודמת דיברנו על כך שהשביעית והשבת הם מרכז. לקחנו את הדוגמה הזאת של המנורה, מנורת שבעת הקנים, שהנר האמצעי הוא רומז לשבת. השבת היא לא ויקנד, הוא לא איזה סוף, הוא לא, אלא שיש בו סוג של מרכזיות. דיברנו בכלל על עיקר וטפל, כאשר כל החיים שלנו יש בהם דברים חשובים, יותר חשובים פחות, אבל העיקר, לא שאנחנו מזלזלים בו, אלא העיקר הוא מלווה, הוא אמצעי, הוא מסייע, הטפל הוא מסייע לעיקר. כמו כן, דיברנו על כך שיש בחיים נקודות של קודש, יש הזמנים, הם לא זמנים זהים בערך שלהם, אלא יש שלוש מערכות שבו אלוקים מתגלה בהדרגה. קראנו לזה ראשי תיבות אשן, עולם שנה נפש, כלומר בתחום העולם, השטח, המקום, יש את העולם כולו, אבל עוד יותר ארץ ישראל ועוד יותר ירושלים. יש את האדם, בתוך כל האנושות יש עם ישראל שבו אלוקים מתגלה בצורה מרוכזת יותר, ויש את הזמן, מרחב הזמן, שבו יש ימים שאנחנו מגדירים אותם כימי חול, ויש ימים מקודשים יותר כמו שבת, מועדים וכן הלאה. רציתי היום ברשותכם לקחת משמיטה, משבת, איזושהי נקודה אחרת. הייתי רוצה באמת אולי לשאול אתכם, ומי שירצה או תרצה לענות, נשמח אם יפעיל רגע את המיקרופון ויאמר לנו את דעתו. האם יצא לכם לקרוא פעם ספר נפלא, ספר מרתק, והיית רוצה ממש לגמוע אותו, את כולו, אבל העיניים נעצמות, או הזמן נגמר, אבל באמת רצית להמשיך בבליה אחת עד סופו, אבל מה לעשות, נאלצת להפסיק, נאלצת לקטוע את הרצף ולהמשיך את הספר, נגיד רק פעם הבאה, עוד יום, יומיים, שלושה. אני רוצה לשאול אתכם ותנסו לענות, האם יש משהו טוב בהפסקה הזאת?
נכון שאולי מבחינתך, מבחינתך זאת הפסקה מאולצת. האם יש משהו טוב בכל אופן בכך שעצרת את הספר, עצרת את הקריאה והמשכת אותו אחר כך? מה אתם אומרים? מה אתם אומרות? בכבוד. אפשר בקלות ללחוץ על האוזנייה ולהיכנס לשיחה שכולנו נשמע. בכבוד. אני רוצה להביע דעתי. לחזור על השאלה. שלום. כן, כן, מי מדברת? רעות. מעולה. רעות מבית אל, נכון? נכון. מצוין, יופי, כן. הסירה נותנת שירות לחשוב על מה שקראתי, אולי להקל, אולי להבין דברים חדשים. יופי, מצוין. אמרת דברים מאוד חשובים, רעות. להקל, אולי להבין דברים חדשים. כלומר, למרות שברצון הראשון של החיה לקרוא את הספר, כי הוא מותח, כי הוא חשוב, כי הוא מסרים מאוד חשובים, אבל את אומרת, גם בעצירה הזאת, בהפסקה הזאת, יש איזה ערך. מצוין. מישהו עוד רוצה להוסיף, רוצה להוסיף? בבקשה. טוב, אם מישהו ירצה ש... אז, אוקיי, בסדר. אז הייתי רוצה באמת לקחת את הדברים שאמרה לנו רעות, תודה על היותך נחשונית שדיברת ראשונה, ואני שמח ומקווה שיפשירו קצת התחושות כאילו... קצת הריחוק, והמדיה תקרב קצת את הלומדים ביחד. אז באמת, אם נתבונן, וכתבתי את זה בכותרת, שהשבת או השמיטה, יש בה משהו של אתנחת. אנחנו רצים, רצים מלמשימות, אני מניח שאתם כמורים, מורות, היממה שלכם קדושה, נכון? הייתם רוצים לפעמים שהיממה לא תהיה 24 שעות, אלא קצת יותר, עוד כמה שעות או כפול, כי יש לכם כל כך הרבה מה לעשות או כל כך הרבה מה להספיק. אבל בורא עולם כפה עלינו, שמגיע לילה, חושך, אנחנו עוצרים, והרבה פעמים עולה, הייתה לפחות אצלי השאלה, למה בעצם? נגיד אדם שלומד תורה, ואני רואה בחורי ישיבה שיושבים ושוקדים, ולפעמים בלילה ב-12 נרדמים על הספר. באמת הם היו רוצים הלאה להמשיך, אבל על כל רגע. אבל יש כאן איזשהו כביכול משהו מובנה, שבורא עולם אמר, אפ, עצור, לך לישון, והמחשבה הראשונה, הראשונית אומרת, חבל, כאילו הגוף גורם לנו לאיזשהו קריסה או עצירה. אז אולי נקודה אחת לפני שמה שאני אגיד למה שראות אמרה, יש כאן איזה סוג של הרפיה. אנחנו זקוקים להרפיה. אנחנו לא איזה סוג של מכונה, איזה רובוט שעובד. אנחנו, בגלל שאנחנו לא כאלה, בגלל שאנחנו לא איזה מכונה ללא תבונה, יש צורך באיזה הרפיה. בואו נראה את לשונו של הרמב״ם במקור הראשון, לשונו של הרמב״ם בשמונה פרקים, פרק החמישי, שמונה פרקים זה ההקדמה המפורשמת שלו לפרקי האבות. אומר הרמב״ם, הנפש תלאה בתאחור המחשבה בהתמדת עיון הדברים.
כמו שיראה הגוף בעשותו המלאכות הכבדות, עד שינוח וינפש. ואז ישוב למסגרו השבוע. כלומר, כשם שהגוף עובד, זקוק לאיזושהי מנוחה, סוג של הרפיה ושל רענון, של התחדשות, כך גם הראש שלנו. לא את כל נסתרות המוח אנחנו מבינים, אבל לפעמים אדם, המוח שלו לאה כבר, וריבוי המחשבה ללא הפסקה, אומר הרמב״ם, זה דבר לא טוב. זה יערוס את המחשבה, תאחור את המחשבה. אז ממשיך ואומר, כן, צריכה הנפש, גם כן, להתעסק במנוחת החושים, בעיון לפיתוחים ולעניינים הנעים, עד שתסור ממנה הלאות. כלומר, לפעמים יש צורך במנוחת החושים, להסתכל על דברים, לצאת קצת, להינפש, להסתכל על נוף, לראות פיתוחים, כלומר דברים יפים, סוג של הרפיה, מנוחת החושים, כמו שאמרו בגמרא, כי אב יחל שירבנן מגרשיו, כאשר חכמים התעייפו קצת, אז הם אמרו מילתא דבדיחות. כן, גם מילתא דבדיחות, אז זה סוג של הרפיה. אוקיי, אז זה נקודה אחת מאוד חשובה, שאנחנו זקוקים להרפיה, דבר חשוב. רעות אמרה לנו נקודה נוספת. היא אמרה את הביטוי עיכול. עיכול. בדוגמה שנתתי, אתה קראת ספר, את קראת איזה משהו יפה. יש צורך בעיכול, בהפנמה. לא רק לקלוט, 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 לקלוט. אלא שזה יחדור, שזה יחלחל, שזה לא יעבור ליד האוזן. גם דברי תורה זה ככה. על, על, על דואג האדומי והחיתובל כתוב שתורתה מן השפה ולחוץ. הם ידעו המון. הם היו חכמים גדולים, יכלו לצטט. אבל זה נשאר כאילו מחוץ עליהם, זה לא אופנם, זה לא חדר. אני רואה שיש כאן שט, אז אני פותח רגע. אני רואה שענו כאן עוד חברים, שנותן לאדם זמן לחשוב מה הוא היה עושה. הוא חשב בכיוון הנכון. כן? יפה, ישר כוח. זה מזכיר לי את מה שלפעמים אנשים אומרים, כן, את מציעה לחברה שלך איזה רעיון, אז היא אומרת לך, את יודעת מה? תני לי לישון על זה. כלומר, תני לי לחשוב על זה, תני לי להקל על זה, תני לי לילה ככה להרער בדבר. בהחלט, סוג של עיכול. לא תמיד המבט הראשון שלנו הוא תופס את הכל בצורה הנכונה שלו. יש צורך באתנחת. שמה נאמר, אולי באתנחת זה רק לאנשים קטנים, רק לאנשים פשוטים, אבל יש אנשים חדי שכל או צדיקים שהם צ'יק צ'ק קולטים את העניין, אז לא כל כך, לא בדיוק. תסתכלו בבקשה במקור השני, על הפסוק הראשון בספר ויקרא, על המילים ויקרא אל משה. יש שם איזה כפילות, כתוב ויקרא אל משה, וידבר השם אליו, קרא, דיבר, מה זה הכפל הזה? אומר רש"י, זה בא לומר שבין דיבור לדיבור היו הפסקות. ריבונו שלום לא דיבר עם משה כמו שאומרים אותו ספרדה. לא הפסקות. למה צריך את ההפסקות? לא חבל על הזמן? אומר רש"י, ומה היו ההפסקות משמשות? ליתן רווח למשה. להתבונן בין פרשה לפרשה. ובין עניין לעניין. קל וחומר להדיות על עומד מן ההדיות. אם משה רבינו, הגדול, הענק, איש האלוקים, כשהוא שמע את דבר השם, אז הוא היה זקוק למחשבה, לעיכול, להתבוננות, אז כל שכן אנחנו.
אני נזכר עכשיו שהרב קוק מסביר שהפעולה הזאת, שהאדם אחרי שהוא למד משהו, הוא עוצר והוא מתבונן בדברים, הוא לא מתנדנד, הוא לא ממשיך ללמוד, זה לא נקרא ביטול תורה. למרות שבעיניים אתה מסתכל עליו ואתה אומר, רגע, הוא כביכול עכשיו לא עושה כלום. ממש לא. ההפנמה הזאת היא חלק של תורה. אולי זה החלק הכי חשוב. אולי זה החלק הכי חשוב. כן. ואם לחפש איזשהו דימוי, אז אפשר לראות את זה גם בעולם החי וגם בעולם הצומח, שאחד מה... למשל בעולם הצומח, מי שפעם יצא לו להשקות את זקוק לכך וכך ליטרים בשבוע. אז פעם היו ממלאים את הצלחת, כמו שאומרים, את הארוגה, אבל אחר כך התברר שהמון מים הולכים לאיבוד. הוא לא יכול לשפוג כל כך הרבה. ההמצאה הישראלית הזאת של טפטוף, של כל פעם מנות קטנות שנותנות לעץ לעכל, היא המצאת המיליון. היום הטפטפת נמצאת בכל רחבי העולם. ההמצאה הישראלית הזאת, של קיבוץ חצרים. אולי דוגמה שנייה, אחד מהסימנים של בהמות, סימני הכשרות של בהמות, זה מעלה גרה. מה זה בעצם מעלה גרה? ראיתי מישהו שמסביר מה אנחנו לומדים, איזה רעיון מוסרי אנחנו לומדים מהתכונה הזאת. שבעל חיים שהוא מעלה גרה הוא אוכל, ואחר כך הוא עוד פעם לא עסק. הוא עוד פעם לא עסק. והוא משנן את זה. הוא כאילו נותן למזון להיספק בו בצורה יותר טוב. כן? כך כל דבר שאנחנו עוסקים בו, פעם ראשונה, אפילו איזה לימוד, פעם ראשונה זה מעבר מלמעלה. החזרה, ההפנמה, יש לזה ערך גדול וחשוב. נקודה נוספת שיש בה אתנחתה, זה באמת או בשינה, שכפי שאמרנו, זה נראה לנו בהתחלה משהו מעולץ, יש בה אתנחתה בשינה משהו שמרענן אותה. משהו שבאופן פלאי מחדש את כוחותיהן. הרי כל אחד מאיתנו יודע מה זה שהוא לפעמים נופל בערב מאוחר אחרי עבודה או מבחנים או הכנת שיעורים וכולי. ופשוט נופל שחות, וכאילו התרגלנו לתופעה הזאת שאנחנו אחרי 6 שעות, 7 שעות קמים בבוקר, שוטפים את הפנים ופנטרים חדשים. אז גם זה מפלאי השינה, מפלאי הרענון הזה. ותסתכלו כאן במקור 3, יש כאן איזו תקלה טכנית בגופנים, שעל הפסוק חדשים לבקרים רבה אמונתך, אומר הטור רבי יעקב בן אשר, שהוא אומר שזאת הסיבה שאנחנו מברכים בבוקר בברכות השחר הנותן לייעף כוח. תראו, ברכת הנותן לייעף כוח מתקנה על שאדם מפקיד נשמתו בערב ביד הקדוש ברוך הוא, עייפה מעבודה קשה כל היום, ומחזירה לו בבוקר שקטה ושליבה. ועל פי המדרש, על הפסוק חדשים לבקרים רבה אמונתך, בשר ודם מפקיד פיקדון ביד חברו, ומחזירו לו בלול, מקולקל, אבל אדם מפקיד בכל ערב נשמתו ביד הקדוש ברוך הוא עייפה, ומחזירה לו חדשה ורגוע. כלומר, יש כאן באמת פלא שקשור לתופעה הזאת של שינה, שהשינה עושה לנו איזה סוג של רעינון מאוד מאוד מופלא.
המתנה הזאת של השינה, שאולי עוד מעט נדבר עליה עוד קצת. אפשר לומר שבדיוק כך זה הרעיון של השמיטה ושל השבת. יש בשבת משהו של הפנמה, של עיכול, של הרפאיה ושל ריאנו. האמת היא שאומות העולם בימי קדם לא הבינו את הנקודה הזאת. עם ישראל בין הגויים היה כמו איזה אבם כזה, משונה, שהוא מבזבז שביעית מחייו, אפילו יותר, על בטלה, כביכול, כי הוא לא פרודוקטיבי, הוא לא עובד בשדה, הוא לא עמל, אז זה שיגעון, זה טמטום, אם מסתכלים ככה. כן, והדבר הזה היה ללעג בין הגויים, כמו שאפשר לראות כאן במקור 5, מסכת מגילה על הפסוק ודתי המלך אינם עושים, כך מלשין המן. מה זאת אומרת, מה הוא אומר לאחשוורוש? דמפקה לכולו שטה בשי פאי. מה הכוונה, אומר רשי? דמפקה לכולו שטה בשי פאי, שבת היום, פסח היום, בנו אסורים במלאכה. היהודים, כך אמר המן, הם כל הזמן, יש להם המצאות, כל הזמן יש להם תירוצים, למה הם לא עובדים? שי, שבת היום. והיום למה אתה לא עובד? פאי, פסח היום. בעוד שבתפיסה שלנו, חוסר המנוחה זה לא סוג של בטלה, זה סוג של לחיות את החיים בצורה שלמה יותר, בצורה של עיכול של כל מה שאנחנו, יש כאן הרפיה ועיכול ותובנות חדשות. כן, זה נכון בשבת, נכון בשמיטה, זה נכון בכל החיים שלנו, שאנחנו מתייחסים להרפיה, לשינה, להתנחתה, לא כסוג של אוי חבל לי על הזמן, אלא כסוג של ערך חשוב, הפסקה, התנחת נכונה ורימית. חבר'ה, אם יש הערות, שאלות תוך כדי, אשמח מאוד אם ייכנסו ותתערבו בשיח שלנו. כן. יש בשבת כמובן, כשדיברנו על נושא של התרעננות, אז בשינה רגילה זה סוג של רענון, ובשבת זה סוג של רענון רוחני, כמו שראינו בשבוע בשיעור הקודם, או כמו שכאן במקור 7 אפשר לראות, אמר רבי שמעון בן לקיש, נשמה יתרה נותן הקדוש ברוך הוא באדם ערב שבת. ולמוצאי שבת נוטלים אותה אמן, שנאמר שבת וי, וי נפש, כיוון ששבת וי עבדה נפש, שנגמרה שבת. אז אם כן, לנו השבת זה לא רק סוג של שינה, עבדנו, כל יום אנחנו ישנים מעט, שינה, בשבת אפשר להרביץ שינה ארוכה. הרבה יותר מושא. זה נכון שאפשר גם לישון בשבת. ואם אתם זוכרים, כשלמדנו בתיכון, ישיבות תיכוניות, אולפנות, אז ככה הייתה אהובה עלינו ראשי תיבות, שינה בשבת תענוג, נכון? או מישהו זוכר או זוכרת שהיו שרים את להתענג בתענוגים, והשינה משובחת, אז היו עושים את זה לאט, בעוצמה, חוזרים על זה כמה פעמים, והשינה משובחת, כדת נפש משיבה. אז בוודאי ששבת קודש, ששינה לנוח יותר, לישון, אבל בוודאי ובוודאי שכשאנחנו מדברים על השבת במעלה העליונה שלה, זה כמו שאמרנו עכשיו, זה התנחת לצורך מילוי, זה התנחת לצורך צליחה. מעניין שראיתי
אולי אתם מכירות את הספר על הרבי מליובביץ', סודו של הרבי, נכון? של אחד בשם יחיאל הררי, ששם בספר הזה, המופלא הזה, הוא כותב שהרבי מליובביץ', שהיו לו 3 בנות, הוא התנה עם חתניו שחתן, הוא לוקח רק חתן שמבטיח, סליחה, לא הרבי מליובביץ', אלא חמיב, הרבי הקודם של חב"ד, אריאץ, ראייץ, שהוא עשה תנאי שהוא לוקח לבנותיו רק חתנים שבליל שבת לא ישנים כל הלילה. וככה רבי עשה, הוא לא ישן בלילות לילות שבת, ובהתמדה גדולה, אני לא יודע איך אפשר, אבל כן, לנצל את השבת לא רק לבצהריים מונח יותר, אבל העיקר זה באמת ההתעלות הרוחנית. גם הלימוד בשבת מזכיר לנו עוד פעם את השמיטה, כן, שמיטה, שנת שבתון. אז שבתון, אמנם, כמו שאצלנו המורים, המושג הזה מוכר, שנת שבתון, אבל כאן מדובר על איזה שנת של התמלאות, לא רק למורים, אלא לכל עם ישראל, וגם שבת זה יום, יום של שבתון, יום של התמלאות. לכן מצאנו, מעניין, מצאנו הרבה מקורות על כך שלימוד תורה בשבת הוא מוערך יותר, הוא חשוב יותר. באמת אשרינו שבהרבה מקומות יש שיעורים לנשים, גם אישה שכל השבוע היא ממש רצה וילדים ועסוקה, שבת, זמן לשיעור, כמובן לגברים. עוד מעניין שבעניין הזה של חשיבות ההתמלאות בשבת, תסתכלו בבקשה במקור 8, כתוב, אמרו רבותינו זיכרונו לברכה, לא ניתנו שבתות לישראל אלא לעסוק בתורה. והיינו כי ישראל, כך אומר הבן ישחי, בן ישחי זה רבי יוסף חיים מבגדד, כי ישראל יש בהם כוח לבנות בעניין רוחני ועליוני על ידי עסק התורה. לכן ישראל יקראו בנאים, אל תקראי בנייך אלא בנייך. לכן בשבת שובמנה עולם הבא צריך להרבות בו בעסק התורה, כי אז יצליחו בו יותר בבניין הרוחני. וכאן הוא מוסיף איזה משפט מאוד עוצמתי, שאני לא מבין אותו, אבל הוא אומר, לכן כתבו המקובלים, בגדול הפועל הנעשה מעסק התורה ביום שבת, 1,000 פעמים יותר מן הנעשה מעסק התורה של ימי התורה. כן, פי 1,000. חשיבות של לימוד, כלומר לימוד של שבת שקול פי 1,000 מאשר הלימוד בימי חול. מעניין מאוד. רציתי להוסיף עוד נקודה חשובה להתנחת. למשל, עכשיו כשאני מדבר איתכם, באמת קשה לי לדעת איך הדברים שלי מתקבלים. לא ראיתי הקלטה. אני גם לא יודע איך הקול שלי נשמע, גבוה, נמוך, חזק, חלש, אינני יודע. אבל אם אחר כך אני אקח הקלטה ואני אשמע את עצמי, כלומר, אני אשתכל על עצמי מהצד, יכול להיות שיהיו לי הבנות ותובנות שאני צריך לשפר בתחום הזה, צריך לשפר בתחום אחר, כל החיים צריך להשתפר. אבל זה רק שאני מביט על עצמי מהצד. יש משהו בשבת שבו אנחנו עוצרים, שמים סטופ לעבודה, ודווקא מתוך האתנחתא, המנוחה, אנחנו יכולים להשקיף על כל החיים שלנו, על כל העיסוקים שלנו, במבט פחות נוגע בדבר, קצת מהצד, קצת יותר אובייקטיבי.
אני מקווה שהדברים מובנים. אם לא, תכתבו, אני אשמח. תסתכלו מה אומר על כך אחד מגדולי החסידות, השם ישמואל, מקור 9, האדמור מסוחת שוב, הוא אומר, יש לומר שכדמיון זה הם ששת ימי המעשה והשבה. שבכל ימי המעשה יש לו לאדם להיקח התעוררות במה שהתבונן בכל תהלוכות העולם שכולם רודפים אחרי הבל ורק. שזה לא ייתכן שאדם המובחר היצורי נחלה כל ימיו בדבר שלא תחליט. אלא ודאי שתחליט האדם היא תורה ועבודה למי שהשמיים שלו. אבל ביום השבת באה הערה מלמעלה לבני ישראל להרגיש דבקות השם יתברך ואת האור כיתו. שביום שבת אנחנו יכולים להסתכל על הריצה של כל ימי השבוע ולהסתכל עליה בפרופורציה נכונה. לומר לעצמנו, רגע, אולי הגזמנו, אולי מדי רדפנו אחרי ה... אולי צריך לשנות משהו. זה גם חלק מהערכים של של ההתנחת שלה אנחנו מדברים. אוקיי. אני לפני שנמשיך דיברנו על הערך של השינה. אולי מישהו או מי שיכולים להסביר לנו, לנסות להסביר, מה בדיוק קורה בשינה? איך זה שאת הלכת לישון זכותה, קו נטוי, מוטשת, קו נטוי, ארוגה, קו נטוי, כל אחד ועל סגנון שלו? מה קרה לנו? הרי בוא נאמר ככה, מכונית שהיא התעייפה, מכונית שנסעה הרבה, אז מה אנחנו עושים? מוסיפים לה עוד 30-40 ליטר, ואז היא, יאללה, קדימה. כשאנחנו הולכים לישון, אנחנו לא אוכלים או משהו. אנחנו במיטה, וקורה לנו משהו. מה קורה כאן בדיוק? איך זה שבבוקר אנחנו קמים, וקמים ומברכים בשמחה, הנותן ליעף כוח. שוב אולי רוצה להתייחס בבקשה. מיכאל, שמרי, אתי, אדש, מלכה, דית, ציביה, דעות, שלומית, שלומו, שני, שרית, חייה, נו, ברוך השם. מי רוצה לומר לנו משהו בעניין, בשמחה? או בצ'ט. עוד פעם אני עשיתי איזה אתנחתה לעצמי, אנחנו מדברים על אתנחתה, מה פועלת עלינו השינה, איך השינה מרעננת אותנו? נו? שרוצה לומר מילה? מה יהיה? חברים וחברות, נו? שני, מה את אומרת? טוב, להביך אני לא רוצה, אבל... אם תרצה, זה... אני אשמח, אבל... טוב, לא, בלי לך. טוב, שומעים אותי? כן, שומעים אותך שרית, ואני אשמח לשמוע. טוב, לא יודעת, המחשבה שקודם כל שינה, זה מערכות הגוף פועלות במינונים הרבה יותר נמוכים מאשר כשהן נמצאות במצב של קיומי ביום-יום. כן. אז זה במצד הפיזיולוגי שלנו, אבל גם במצב הנפשי, זאת אומרת, אנחנו כבר לא במצב של מוטרדות ומחשבות ובעשייה, אז בעצם כל הגוף שומר על הכוחות שלו, כל האנרגיה נשמר בעצם הכוחות המוזנים לגוף ולנפש, ואז אנחנו בעצם יוצאים במצב של הרבה יותר רעננים ביום אחר כך. כן, אבל בעצם מה שאת אמרת, שרית,
מתלמון. בעצם מה שאת אמרת, הגוף עובד באלטורים יותר נמוכים. אבל נכון. מה כאילו נותן לו את הכוחות? כלומר, גם עבודה על טורים נמוכים, זה המשך העייפות, לכאורה, אבל מה שקורה, קורה משהו אחר. קורה דווקא פתאום רענון. זה לא, עוד פעם אני אומר, במכונית, המכונית היא תעיפה, אז אנחנו ניגשים לתחנה ומוסיפים לה משהו, מכניסים לתוכה משהו. הגוף שלנו בעצם עובד אומנם על טורים יותר נמוכים, באותה אתנחתא שעליה אנחנו מדברים. אבל איך זה מסביר את הרענון הזה? את הכוחות החדשים פתאום שקיבלנו? אתה מדבר על כוחות נפשיים או פיזיולוגיים. גם נפשיים וגם גופנים, כלומר... גופנים זה כן יותר ברור, כי ברגע שאדם לא פעיל מבחינה גופנית, אוקיי, אז המצבורים שלו, זאת אומרת, מצבורים שקיימים לו בתוך הגוף, האנרגיה קיימת בתוך הגוף, אז הוא מוזל מהמקומות האלה, הוא לא צריך הזנה חיצונית. נפשית קשה לי יותר להסביר את זה, אבל פיזיולוגית זה יותר ברור לי, כאילו המערכות ממש, כאילו אומרים ששנה היא 1/60 של מוות, של מיטה, אז אני מניחה שבמתחנה פיזיולוגית, אז באמת הגוף לא מוצרח לכוחות נוספים חיצוניים. אבל נפשית, אני לא יודעת להסביר את ההזנה מאיפה היא באה. אוקיי, אז זה אז הוא עובד פחות, אבל למה שהוא יתחדש? כלומר, אם אני עבדתי 10 שעות בעבודה מייגעת, ואחר כך החליפו לי את העבודה מייגעת בעבודה קלה יותר, בשביל זה פתאום יש לי כוח לעבוד אחר כך עוד 8 שעות? אני, לא. לא, אני מבינה, אבל זה משהו, לא יודעת, קשה, לא יודעת, דוקת אלוקים עלינו. כן, יש כאן פלא, באמת פלא. יופי שרי, תודה, תודה. יש אולי עוד מישהו שרוצה לומר, להציע משהו? נשים אותך. נשים הרב. בתיה, מה את אומרת, בתיה קרמון? מה שאתם צריכים לעשות זה הקשה קטנטנה על השורה של המיקרופון, ואז את נכנסת לשידור, מאוד פשוט. טוב, אז רציתי אולי לומר משהו, כלומר שרית, אין לי תשובה לשאלה שלי, מלבד שזה פלא, אבל רק לציין משהו מדעי. פעם אנשים חשבו שכמה זמן אנחנו חולמים בלילה, יש אנשים שחושבים בטעות שאנחנו חולמים, שניות. שניות שנראות כהרבה זמן. אבל המחקרים הראו שאנחנו חולמים בערך 20% מהלילה. כלומר, אדם שישן נגיד 7.5 שעות, אז הוא חולם 7.5. בהפסקות, בכמה פעמים. ועשו, איך אנחנו יודעים את זה? אפשר לחבר אלקטרודות לאדם, ובשעה שהוא חולם, אז המערכת, החשמל שמופק מהמוח, הוא משתנה, ואז אפשר להעיר אותו ולתת לו עוד פעם לישון, או שרואים על הישונים של העיניים זוזה, ואז עשו ניסוי והפריעו לאנשים לחלום. נתנו להם לישון כמה שעות שהם רוצים, רק הפריעו להם לחלום. התוצאות היו מזעזעות. אנשים ישנו הרבה, אבל כמה שחוטים. כשעשו להם את זה 2 ימים ברציפות, הם קמו כבר עם דיכאון שערוריים. הם ישנו המון, אבל הם לא חלמו. וכשאחרי היום השלישי, הם פשוט היו בהתמוטטות. עצרו את הניסוי, כי אמרו זה יוביל למוות. אגב, עשו כזה ניסוי על חתולים. מעניין שגם חתולים חולמים. אינני יודע מה הם חולמים, אבל פשוט מחברים או משהו. ואצל החתולים לא עצרו את הניסוי באמצע, וזה הסתיים במוות. אז המחקרים גילו שמה שמרענן אותנו זה החלק החלומי של הלילה. החלום. שהחלום עושה איזה משהו, סוג של הרפיה, אינני יודע להסביר את זה יותר טוב, חוץ מהפל האלוקי. וזה מסביר לנו את הפלא של המילה החלמה.
שבפרשות השבוע האלה שאנחנו קראנו על חלום יעקב, השבוע קראו חלום חלומות יוסף וכן הלאה, שחלום זה גם המילה, איזה? החלמה. ותחלימני ותחייני. סוג של החלמה, סוג של משהו ש, שנותן לנו המון כוחות. גם כשהחלום רע? גם כשהחלום שלילי. כלומר, החלום, עצם פעולת החלום, הפעילות הדמיונית הזאת, היא עושה משהו טוב, משהו מרענן. אני מסכים איתך שכאשר התוכן של החלום הוא לא כל כך נעים, אז זה כבר עניין אחר, שאדם סוף לקום, להגיד חלום עכשיו ידבר, הוא לעשות הטבת חלום. אבל עצם פעולת החלום, יש אנשים שישמעו אותי בטח ויגידו, לא יכול להיות, כי אני הרבה לילות אני בכלל לא חולם, כמעט ואני לא חולם. זה טעות גמורה. אנחנו כל לילה חולמים. אם לא היינו חולמים, לא היינו מצליחים כמעט לקום בבוקר, לשטוף את הפנים ולקום מיום עבודה. יש לנו פשוט בעיה שאנחנו לא זוכרים. אבל אנחנו חולמים ועוד חולמים. בסדר, אם יש שערות, כן. בואו נתקדם. אין לנו כל כך הרבה זמן, אז הייתי רוצה להתקדם ברשותכם לנקודה נוספת חשובה. דיברנו על האתנחת, על מעלת האתנחת של שבת, של בכלל, ויש לנו את האתנחתא של השמיטה. שמיטה, כמו שראינו בשיעור הראשון, שהרב קוק מדמה שבת של היחיד לשמיטה של האומה, ששמיטה זה סוג של אתנחתא של העם כולו. ויש, כלומר, בשמיטה של התורה זה לא שרק למורים ישנת שבתון. מהנדסים לא צריכים שנת שבתים, חקלאים לא צריכים שנת שבתים, כל אחד זקוק לזה. אז המצב הזה שבו אומה שלמה, אומה שלמה נכנסת בשנה מסוימת לשנה של שבתון, שנה של השתלמות, שנה של לימודים, שנה של התקדמות רוחנית, כאילו קצת מורידים ווליום, מורידים קצב בעיסוקים הגשמיים, בעבודה, בחקלאות, ברווחים, בעולם החומרי ומעשירים, יש ערך לאווירה, לאווירה הציבורית. כי מה לעשות? האדם הוא חלק מהחברה, והוא מושפע מהחברה, הוא גם משפיע, אבל הוא גם מושפע. וכמו שאומר במקור 10, המסילת ישרים, הרמח"ל, לעולם תהיה דעתו של אדם מעורבת עם הבריות, במה דברים אומרים, בני אדם שעושים מה שאדם וכולי, כלומר, אנשים חיוביים, כשאתה שותף איתם, אז אתה גם מושפע לטובה, ויש לזה ערך גדול. מתוך כך, הייתי רוצה לנגוע בנקודה חשובה מאוד, שאולי בא נשלים את לימודינו היום בחצי שעה הקרובה, זה שבאמת כשאני מדבר על שנת שמיטה כשנת שבתון, כשנה של השתלמות, כשאנחנו מדברים על שבת כשבת, לא רק כסוף שבוע, לא כיום של לא רק שינה פיזית אלא זמן של התמלות, כמו שאמרנו, זה מביא אותנו להתבונן על תכונת ההתקדמות שיש לנו כבני אדם. מיוחד הוא האדם שהוא לא דורך במקום. זה דבר פלאי שלא קיים בשום יצור, אפילו לא ביצורים הרוחניים. אני מתכוון למלאכים. כל היצורים מלבד האדם הם יצורים שדורכים במקום.
לא שואפים לאף מקום. טוב להם במקום שהם נמצאים. ואמרתי אפילו במלאכי מעלה, תסתכלו בבקשה במקור 11 בספר זכריה, נאמר, הוא מדבר שם אל הכהן הגדול, והוא אומר, כה אמר השם צבאות, אם בדרכי תלך, ואם את נשמרתי תשמור, וגם אתה תדין את ביתי וגם תשמור את חצריי, ונתתי לך, יש כאן איזה טעות קטנה, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. מדובר שם שהכהן הגדול היה, היו לידו שרפים, מלאכים לידו, ואומר לו הנביא, אתה מהלך. המלאכים עומדים. עומדים לא במובן של לא יושב. עומדים במובן של מצב סטטי. בוא נאמר, המלאך גבריאל, מלאך מיכאל, שרפי מעלה, דרגתם מאוד גבוהה, אבל הם כל הזמן נשארים שם. אין להם התקדמות, אין להם שאיפות. אומר שם הרד"ק במשטר 12, המלאכים בין העומדים, הם המלאכים שהם עומדים וקיימים לעולם, תלך ביניהם. הם עומדים, ואתה, יש לך מהלכים. אתה מהלך. האדם הוא היצור היחיד שמהלך. כן? שהוא לא דורך במקום. והוא אדם, הוא שואף גם במקור 13, אם בחוקותיי תלך. ללכת, להתקדם. אין ספק שגם שבת קודש וגם שמיטה הם זמנים של שאיפות גדולות. תשימו לב איך שבשבת קודש יהודי שכל השבוע היה טרוד, עסוק לרוץ אחרי, להביא פת הביתה. יום שבת הוא לא רק נח. האופק שלו, ההסתכלות שלו, הוא פתאום רואה מעבר למעגל הקצר של פת לחם להביא הביתה. מקדש מלך, עיר מלוכה, ומצאים מתוך אף אחד. מתנערים מאפר קומי. התעוררי, התעוררי, הוא מתחיל לחשוב על שאיפות של האומה, על גאולה, על ירושלים, על בניין המקדש. וגם שמיטה. גם השמיטה זה שנה של איזה טיים אאוט, פסק זמן כזה, שלוקח אותנו לחשוב על ערכים כמו שוויוניות, שהרכוש שלי יפקר, כי הוא שייך להשם. אנחנו רק שכירים בעולם הזה, הוא לא שלנו, הוא לא בכיס שלנו. מה עיקר, מה תפיל, כל מיני ערכים שחלק למדנו, חלק עוד נלמד. אבל הזמנים האלה הם זמנים של בעצם של, לא של בטלה, של התקדמות. המחשבה שלנו מתקדמת. ההתקדמות הזאת שעליה אנחנו מדברים, אפשר לומר בוא נאמר לזה, ציר החיים של האדם זה אם הוא שואף. אוי וי, אם אדם מפסיק לשאוף, מפסיק לחלום, מפסיק לרצות קדימה בכל המובנים, אז מצבו קשה. מצב נורמלי ובריא שאנחנו כל הזמן רוצים לעלות. מעלה. וכמו שכתוב כאן במקור 14, אמר רב תלמידי חכמים, אין להם מנוחה. לא בעולם הזה. ולא בעולם הזה. שנאמר ילכו וחיל אלך. אפשר לומר שכל תהליך הגאולה שאנחנו נמצאים בעיצומו הוא זז קדימה בזכות אנשים שלא דורכים במקום, בזכות אנשים שחולמים. שוב השם את שיבה ציון הינית לחולמים. חולמים במובן של להסתכל רחוק,
לחתור לשם. וזה נותנת לנו השני. עכשיו, אם מי שהיה קורא את המקור הזה שהבאתי, מקור 14, שתלמידי חכמים אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הזה, אז בוודאי הוא היה אומר, מסכנים, מסכנים החכמים, כל הזמן רצים. הם לא, אולי לשבת קצת מול הטלוויזיה או בנחת, מה כל הזמן לנצל כל זמן, לנצל כל רגע? הם בטח באיזה מתח, מצחם חרוש כל הזמן קמטים, הלחץ דם כל הזמן בסטרס. לא, זה לא מחויבים. כשאומרים על האדם שזה אדם נמרץ, אדם שעושה, זה לא חייב להיות שהוא עצבני או מתוק. חשבתי שמאוד מתאימה המשנה הבאה, תסתכלו במקור 15. הוא היה אומר, לא עליך המלאכה לגמור, ולא אתה בן חורין להיבטל ממנו. משפט, רבותיי, מה אתם אומרים על המשפט הזה? איזה תובנות יש לנו מהמשפט הזה? בואו, נשמח לשמוע עוד חברים כאן. בכבוד, מיכאל, שטר כהן, אתי לוין, בבקשה, תשמיעו את כולכם, שמחה, שלמה. שלמה. אנחנו שומעים? לא, לא להתבייש, אנחנו עוד מעט מסיימים את השיר, בכבוד. נו, מי פורץ לשידור? קדימה. אז שלמה, רציתי לומר לך משהו. אני זכיתי לגור בגוש קטיף, והיה לנו שם רופא. שאני מעריץ אותו מאוד, דוקטור סודי נמיר, לחלק מכירים אותו. אני זוכר שהיה על הדלת שלו במרפאה, דוקטור סודי נמיר זכה גם להציל לא מעט אנשים, חיילים, פיגועים, מצבי טראומה, תמיד היה מגיע עם האוטו הקטן שלו ראשון לשטח. אז הוא כתב על הדלת של החדר שלו, משהו מעין המילים הבאות. התפקיד שלנו זה לעשות השתדלות. אם נצליח או לא נצליח, תלוי בו. כי אם אדם פרפקציוניסט, אני צריך להצליח. כביכול, הוא שולט בכל הדברים. ברגע שהתוצאה תהיה קצת פחות ממה שהוא קיווה, הוא יהיה שבור. הוא יהיה מדוכא על אחת כמה וכמה שהוא קבע לעצמו להספיק כך וכך ולא הגיע לזה. או ניסה ואפילו נכשל. הוא עלול להיות שבור. החלק השני של המשפט, סליחה, ועוד יותר בנושא של רופאים, שרופא שלפעמים חס וחלילה טעות שלו, או יהיה הצלחה שלו, זה החולה מת. ואין ספק שמי שעושה גם טועה. אז רופא או אח או אחות שעשו וזה לא הצליח, הם יכולים אחר כך לאכול את עצמם, להיות עם איזה שריטה או צלקת, ואומר עצמו, אם הייתי עושה כך וכך וכך. אבל בא החלק השני של המשפט, החלק הראשון, ואומר, לא עליך המלאכה לגמור. אבל אתה לא בן חורין להיבטל ממנו. אתה לא התבטלת, אתה השתדלת, אתה התאמצת. אתה עשית את מיטב מאמציך, אשריך. ולכן אני חושב שהמשפט, המשנה הזאת במקור 15, היא אולי קצת מסבירה את 14.
זה שתלמידי החכמים, ותלמידי החכמים זה איזה מודל חיקוי לכל אחד מאיתנו, הם, אין להם מנוחה, אין להם מנוחה במובן שמנצלים את החיים. אבל לא שאין להם מנוחה נפשית, יש להם מנוחה נפשית. ומה שהוא עושה ומה שהוא מספיק, והוא לא מסתכל ולא משווה את עצמו, לא אומר, אשראי שעשיתי, אשראי שפעלתי, לא יכולתי יותר, אבל זה אני. במובן זה יש לו כן מנוחה. אוקיי, תודה שלמה. הרב, למה לא בעולם הבא אין לו מנוחה? מה? למה בעולם הבא אין לו מנוחה? יופי. שואלת שרית, למה? מה כבר אין להם מנוחה גם לעולם הבא? נו, מה אתם אומרים? אולי יש למישהו רעיון? תראי. מצד אחד, יש מישהו, אולי מישהו רוצה לענות מה הכוונה שתלמידי חכמים אלה מנוחה גם בעולם הבא? תראי, אני אנסה להגיד משהו. אין ספק שעולם המצוות הוא בעולם הזה. כמו שמסופר על הגאון מוילנה שסמוך לפטירתו ככה הזיל דמעה והחליק בציצית. ואמר, איי, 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 בעולם הזה, הציצית שעולה שני רובל, אפשר לעשות לזכות למצווה כל כך יקרה. העולם הבא אין לנו מצוות. במתים חופשי. גם שנמצא בבית קברות ליד המת, מצווה להכניס את ציציותה פנימה, כדי לא להיות עם מצווה בולטת ליד המת, לא עג לרש. הורג לרש, הוא מבחינת רש. אבל כן לימדו אותנו חכמים שצדיקים בעולם הבא הם ממשיכים לפעול. הם ממשיכים לפעול למען אחר. אני זוכר שכשהרבי מלובביץ' השתלט בבית עולמו, אז חבדניקים פרסמו הרבה את ה... אותה פסקה במדרש זוהר שכתוב שם שצדיק במותו הוא פועל יותר מבחייו. כן? גם בימינו היה סיפור על הרב מרדכי אליהו שהוא אמר לאשתו הרבנית, או אני זוכר למי שהיה לידו, שהוא כדי לבטל מעם ישראל צרות הוא היה מוכן להסתלק, וטוב, זה במותו, אבל יש גם אחרי מותו. יש דבר כזה. אבל את יודעת מה? עדיין שואלת שאלה, וצריך באמת שיעורי בית, והמשמעות של המשך הפעילות שלהם בעולם. בהחלט. צריך עוד להרר בזה. שאלה מצוינת. אוקיי. אז רב, אני רק מציין ש כתבו לך בצ'אט, מי מדבר? רואי. רואי, כן. כן, אני רק מציין שבצ'אט יש כמה תגובות ש... אני לא ראיתי סימן, לא ראיתי סימן אדום, אז לכן לא הסתכלתי. תודה רבה שאתה מאיר את עיניי. אני רואה כאן תגובות הנשמה שהיא רוחנית, חייבת על מנת לתפקד להתחבר למקור רוחני, לכן היא עולה בחלקה. כאן לשישים לשמיים, כותבת לנו שני. כן, אז את כאן התייחסת לעניין הזה של פעולת השינה. תודה רבה. תמר כותבת, כמורה למתמטיקה, הדרך אל התשובה יותר חשובה מהתשובה עצמה. אוקיי, יופי, רק אני לא כל כך לגבי מה התייחס, אני לא מצליח לזכור, את יכולה לפתוח רגע את הרמקול ולהגיד למה התייחס? אוקיי, יש כאן עוד התייחסות על האדם, סליחה שלא ראיתי את הצ'אט מלפני כן, על האדם מוטל את האחריות לזכות ולפעול לקדם את העולם, נכון? ולכן אנחנו לא דורכים במקום. נכון, זה,
כתבה לנו תחייה, זה מצד שני מחנך לא להשאיר החיות ממך, אתה לא יכול להיבטל ממנה, נכון. כלומר, אנחנו פועלים במידת היכולת, אבל לא מסירים אחריות, אנחנו שותפים. יפה, בתיה, כתבת כאן, האחריות על הסיום המוצלח ביד הקדוש ברוך הוא, בעצמו, נכון. את היית בגוש קטיף, את זוכרת את דוקטור סודי. עידית כותבת, אני חושבת שזה מתאים לחנוכה, שהשם מספיק לי יום אחד, יכלו לומר מה שווה יום אחד, איזה יופי, תודה עידית, אני חושבת עוד פעם, שזה מתאים לחנוכה, שהשם מספיק לי יום אחד, יכלו לומר מה זה שווה יום אחד, צריך לפחות שבוע, 8 ימים, החסות שלהם והשלים עושים, ממש תודה, ממש ממש נפלא מה שכתב, איך זה מתחבר לחנוכה, ממש ישר כוח גדול, יופי. לא הולך המלאכה לגמור. זאת אומרת שממש זאת הייתה דרכם של החשמונאים, קומץ קטן, אנחנו עושים את שלנו, אנחנו לוחמים למען חירות ישראל, למען טהרת המקדש, למען להחזיר את עם ישראל למקומו. נצליח, לא נצליח, כמה נצליח, אנחנו לא כל כך יודעים. תודה, נפלא. אוקיי. הייתי רוצה להתקדם עוד כמה בדקות שנותרו. דיברתי עד עכשיו על המימד הזה של הרצון של האדם להתקדם, על התכונה הזאת, לא לדרוך במקום. התכונה הזאת שהיא קיימת אצל האדם, כן? היא לא קיימת אצל בעלי חיים ולא אצל המלאכים. ראינו שהמלאכים נקראו סטטים, עומדים, וגם בעלי חיים. ברשותכם, בואו נקפוץ רגע למקור 18. המהר"ל מפראג, בספרו תפארת ישראל, שהוא אומר לנו למה שמה של הבהמה היא בהמה. אז הוא לוקח את המילה הזאת ומחלק אותה לשניים וזה לשנו. הבהמה נקראת בשם בהמה על שם בהמה. רצה לומר כי שלמות דבר שנברא עליו נמצא בה. היא כבר שלמה. אף אגב שאינו שלמות גמור, בכל מקום נמצא דבר זה אימה. אם נעשה את רק אסיים, וזה במה, כי דבר מה נמצא אימה, הרי שכל אחד יורה על שמו. המהר"ל שם מסביר דבר נפלא, שאצל בעלי חיים, אם אני אצייר את הגרף של הפרה נגיד, נולדת, מתבגרת קצת, מגיעה לגיל של היא מסוגלת להמליט, ומאז החיים שלה איזה גרף ישר, רוטיני שחוזר על עצמו. בעוד שאצל האדם, כמו אדמה, שאדמה היא כל הזמן מצמיחה כל מה שנופל לתוכה. איזה זרעון של סביון חרצית נפל לאדמה, הוא ימתין, ימתין, ימתין עד למזג האוויר ולרטיבות המתאימים, ואז הוא יצמח. האדמה פעלה לה. כך האדם הוא כל הזמן בתנועה, אדמה. כתבה כאן תמר לגבי ההשתדלות של האדם, הזכיר לי מה שאני אומרת לתלמידים, הדרך להתפרטרון חשובה יותר מהתשובה הסופית. חשוב יותר העמל בדרך שלך, מה שיותר עשות זה רק בוא נפעה, תשאר כוח, עכשיו אני יותר מבין, יופי. שזה גם הדרך מבטאת, אם אני מבין נכון את דברייך, כסוג של אני שואף, לכיוון, אני מתקדם אליו, גם אם לא הגעתי לתשובה, יופי, תודה, בהחלט, כעת הבנתי, ישר כוח. אז אם כן, האדם הוא היחיד שמתקדם. אם בוא ננסה לדמיין לעצמנו את היונה שנוח הפריח מהטבע לפני כמה? 4,000 שנה? האם היא שונה מהיונה של ימינו? האם הכן שהיונה בונה בימינו שונה מהכן שהיונה של נוח בנתה לפני 4,000 שנה?
אותו דבר בדיון. מה שלעומת האדם שאין אצלו בריחה במקום, הוא כל הזמן עם הפנים קדימה. אז מצד אחד יש בזה סוג של חיסרון, סוג של אתה אף פעם לא שלם, אתה כל הזמן משתלם, ואם זה רק בדברים חומרים, אז אפילו קצת בעיה. תקלו בבקשה למקור 16, אומר המדרש, אין אדם יוצא מן העולם וחצי תאוותו בידו, אלא אם אית לי 100, אם יש לו 100, באי למה בדיאטון 200, תרתי מאבן, כלומר 200, ואם אית לי תרי מאבן, אם יש לו 200, אז הוא רוצה לעשות 400. כן? אז הוא רוצה לעשות 400. אז יש לי שאלה אליכם. מי כאן חסר לו יותר? זה שיש לו 100 או זה שיש לו 200? מה אתם אומרים? רואי, איך אני... בסדר. מה אתם אומרים? מי שיש לו 100 או מי שיש לו 200? מי חסר יותר? רב שמואל, מה אתה אומר? זה שיש לו 200. מי שיש לו 200. כן, כן. נכון? לא, לכאורה, יש לו... מי דיברה? שמואל דיבר. שמואל, סליחה. שמואל, תודה. קראתי אותך, סליחה. בסדר? שולח לי? בסדר גמור. מי שיש לו 200, גם חסר לו 200. חסר לו 200, בדיוק. אז שלא נחשוב שהשוק של השתלמות ושאיפות צריכים להיות רק בתחום הגשמי. אלא, כן, יש לי מכונית מלפני 15 שנים, אני חולם מתי יהיה לי כסף להחליף לדגם יותר משופר. אלא עיקר העניין שלנו זה באמת שיהיו לנו שאיפות גם, ובעיקר בחפצים רוחניים, ולכיוון הזה נפנה את ההשתלמות שלנו. כמו שאומר דוד המלך בפרק הראשון שלו, כן? איך הוא אומר? אשרי האיש אשר לא הלך בצד רשעים ודרך חטאים לא עמד ובמושב לעצים לא ישב, כי אם בתורת השם חפצו ובתורתו יהגה יומם ולילה. כן? כלומר, הוא לא דרך, הוא לא עמד, הוא לא עצר בכל מיני מקומות, אלא החפץ שלו הוא בהחלט קדימה. וכאן הייתי רוצה להשלים את הלימוד שלנו בכך שאומר רבי נחמן מברסלב שהאדם לא כל כך מכיר את עצמו. האדם הוא דומה לסוג של כמו בצל שיש לו הרבה קליפות, הרבה גלדים. אם אני לוקח בצל ואני מקלף את השכבה האחת, אז הגעתי לבצל? או שכן, אבל אפשר לומר, רגע, תוריד עוד איזה קליפה, אולי תגיע יותר עמוק. יש גם בתוכנו רבדים שאנחנו לא מספיק מכירים אותם. אנחנו מכירים את עצמנו בראי, אבל ככל שאדם ישאף יותר, הוא יכיר בעצמו מקומות עמוקים יותר בנפש, באישיות. בוא נראה את לשונו של רבי נתן, תלמידו של רבי נחמן, במקור 19, הוא אומר כך: כל אדם יש לו בחינת נגלה ונסתר. הנגלה הוא מה שהוא מכיר את עצמו. או שאומרים את זה בשפה חסידית יותר, אור פנימי. אבל יש, חוץ מזה, אור מקיף. זה הפוטנציאל שלנו, שאנחנו צריכים להגיע אליו.
צריך כל אחד לעלות בכל פעם מדרגה לדרגה, לעשות מהנסתר נגלה. לקחת את החלק הנסתר, נקרא לזה הגולמי, הכישרונות שצפונים בי שהם עוד לא התוודתי אליהם, ולהפוך אותם לנגישים, להפוך אותם לממשיים בנפש. וזה זוכים על ידי לימוד תורה. וריבוי תפילות. שצריך ללמוד תורה ולהרבות בתפילה לפני השם יתברך, כן, עד שיגלה לו הנסתר ממנו. שיגלה לו את עצמיותו, כן? גל עיניי והביטה, שאני אביט את ה... את ה שעיניי יהיו... יגלו את מה שנמצא בו. ואז מה? חלק ויהיה נעשה מהנסתר נגלה. חלק נסתר שבתוכו הופך להיות נגלה. זהו? האם הוא יגיע עד עומק עומק אישיותו? לא. ויהיה לו נסתר גבוה יותר. ואחר כך יתפלל עוד עד שיתגלה לו גם הנסתר הזה. וכן כל פעם ללך מדרגה לדרגה גבוהה יותר, לבקש בכל פעם השם להשיג הנסתר יותר גבוה, ועל ידי זה זוכים לשמחה ולעזות בקדושה. שמחה של התקדמות. שמחה של שאני לא דורך במקום, יש גם סוג של עזות, של מפרקת, של התקדמות, שאנחנו לא, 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 לא במקום. אני הייתי רוצה ברשותכם לסיים במקור האחרון שאם דיברנו היום על מעלת האתנחתא, אז זה מאוד קשה לעשות אתנחתא. למה זה קשה? כי בוא נאמר, נכנסה שבת, הסתכלת בלוח 4:15 דקות נגיד, והדלקת נרות, עשית את הברכה ואמרת שבת שלום. נכנסה אצלך שבת? בטוחה? איפה המחשבות? אוקיי, אז את הגפרור הנחת, והראש אומר לך שאסור לך עכשיו לעשות כל מיני עבודות, ואם... אוקיי. אבל יכול להיות... שפיזית נשמור שבת. אבל יכול להיות שהמחשבות יהיו עדיין תרודות בדברים שהיינו עסוקים בהם ונעצרנו. נעצרנו כי הגיע שבת. האתנחתא תהיה אמיתית, תהיה שלמה יותר, מתי? כאשר זה תהיה אתנחתא לא רק חיצונית, גופנית, שאני לא עושה מלאכה ואני לא מדליק את האש ואני לבשתי לבן. אלא העבודה היותר קשה בכניסת שבת זה לשנות, כמו שאומרים, את הדיסק. להכניס דיסקט אחר. חז"ל אמרו את זה במילים של המקור האחרון, מקור 20, אמרו את זה בכמה מילים, אבל לקיים את זה, באמת זה לא פשוט. כן, זה לא פשוט. חז"ל אמרו, ששת ימים תעבוד. איך כתוב? ששת ימים תעבוד, ועשית כל מלאכתך. נו, מישהו יכול לומר שביום שישי כל המשימות שלו כבר גמר לבדוק את כל המבחנים ולעשות את כל הזה וכו' וכו'? ממש לא. אז איך שואל המדרש, וכי אפשר לו לאדם לעשות מלאכתו בששת ימים? כן? איך כתוב, עשית כל מלאכתך? מדרש שמכילת, מכילת זה מדרש הלכה לספר שמה. אלא אומר המדרש, אלא שבות כאילו מלאכתך עשויה. דבר אחר, שבות ממחשבת עבודה. זה החלק היותר קשה. אחת העבודות, אגב, המדרש הזה גם הובא בהלכה, שיש צורך בכניסת השבת לעשות איזשהו מדיטציה כזאת, יוגה, איזושהי עבודה מחשבתית, שבת שלום. זה שינוי המחשבה, או כמו שאומר הרב שלמה קרליבך, פני שבת נקבלה.
לקבל פנים של שבת, לקבל פנים של פנים אחרות. פנים של שבת, מחשבות אחרות, זה לא פשוט, כי המחשבות שלנו מתרוצצות, כמה קשה לנו למשל לכוון בצלילה, כי מרוב שהמחשבות מתרוצצות. אז זה אחת המשימות הגדולות שיש לנו לקראת שבת. כדי להפיק מהאתנחתא את המרב. זה נכון בשבת, או כמו שאנחנו תמיד מדמים, זה נכון גם ל... נכון בשבת, וזה נכון גם בשמיטה. וכן, לסיכום מה שלמדנו היום, שכמו שכתבתי בכותרת, שמשנת השמיטה אנחנו שמים לב לחשיבות הגדולה של האתנחתא, כסוג של גם של הרפיה, סוג של פסק זמן לעיכול, סוג של פסק זמן של התרעננות, ושל שאיפות קדים, גם בחיים של היחיד, וגם בחיים של עם ישראל. נחשוב קדימה, ובעזרת השם יזכה אותנו השם להתקדם. לילה טוב, ואם יש למישהו הערות שהוא רוצה להעיר לי, לשפר דברים וכולי, ממש אשמח גם למייל שלי. המייל שלי הוא למפורסם, אם לא, 684YAH strudel@gmail.com. אז בינתיים להתראות, היו ברוכים, היו ברוכות, לילה טוב, שנשמע רק בשורות טובות. רואי? כן. בסדר? כן, בסדר גמור. עכשיו עדיין... ניתקתי את הרמקול שלי, נכון? לא, כולנו עדיין שומעים. בעצם ניתק. כן. לילה טוב.